בשם השם נעשה ונצליח, בזכות רבנו הקדוש, בזכות רבנתם, בזכות כל הצדיקים. עדינו יתפוס היטיבתו, חופי הגיטי לסכו. נלמד היום בסייעתא דשמיא, תורה י' חלק א', ולקוטי מוהר"ן. רבנו מתחיל, ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם. אומר רבנו הקדוש, כשיש חס ושלום דינים על ישראל, אז על ידי ריקודים והמחת כף אל כף נעשה המתקת הדינים. אומר רבינו, על ידי שרוקדים ועושים המחת כף אל כף, אז על ידי זה ממתיקים את הדינים. כך אומר כאן רבינו. נראה פה בשיחות הר"ן, בסימן קל"א, מתחיל שיחות וסיפורים ועניינים שהיה אצל כל תורה ומעשה. ומספר כאן רב נתן, כשרב נתן כתב לפני רבינו הקדוש את התורה ואלה המשפטים בסימן י' חלק ראשון מליקוטי מוהר"ן, המתחלת ששם רבינו מתחיל, כשיש דינים חס ושלום על ישראל, אז על ידי ריקודים המחת כף נעשה המתקת הדינים. אז כשרב נתן כתב את זה, אז הוא מספר פה שרבינו אמר לו, כך אמרתי, שעכשיו נשמע גזרות חס ושלום על ישראל, והנה הולכים וממשמשים לבוא ימי הפורים. רבינו אמר, שעכשיו נשמע גזרות הפונקטים שלקחו ילדים לצבא, ילדים קטנים מחיק אימם, וזה היה ממש גזרת שמד. אז רבינו אמר שהנה הולכים ומשמשים לבוא ימי הפורים האלה, כאן התורה ואלה המשפטים נאמרה סמוך לפורים. אז אמר רבינו, ויהיו ישראל מרקדים ועם ישראל ירקדו בפורים וימחאו כף, על ידי זה ימתיקו הדינים. וחזר וכפל דבריו ואמר בפה מלא, כך אמרתי. פעמיים רבינו אמר כך אמרתי, ובאמצע אמר שעכשיו נשמע גזרות חס ושלום על ישראל, והולכים ומשמשים לבוא ימי הפורים, ואז ישראל, עם ישראל ירקדו וימחאו כף על כף, אז על ידי זה ימתיקו את הדינים. ועוד פעם הוא אמר, כך אמרתי. אומר רב נתן, וכוונתו הייתה להאיר לבבינו. הכוונה של רבינו בזה שהוא כפל ואמר, כך אמרתי, אז רבינו רצה להאיר את לבבינו, שנדע ונבין שכל דברי תורתו הקדושה, אף על פי שמצד אחד שיש בה עמקות גדול ונורא מאוד מאוד, ורזין עילאין, וסודי סודות עמוקים ורחבים מני ים, בכל דיבור ודיבור. סיפר לי רבי ישראל בר אודסר, הסבא, ואחר כך ראיתי את זה גם כן בימי שמואל, שהיה יהודי שקראו לו ראש המקובלים בצפת, בזמנו, קראו לו רבי דוב מוורשה, רבי ארל מוורשה. רבי ארל מוורשה היה כבר אדם זקן מאוד, גיל 80-90, והוא זכה להתקרב לרבינו, וסיפר לרבי ישראל בר אודסר ההתקרבות שלו, איך הוא זכה להתקרב. אז הוא סיפר לו שבצפת היה יהודי חסיד ברסלב, קראו לו רבי סנדר מטרובצר. רבי סנדר מטרובצר היה למדן גדול. רבי דוב ורשה מצא איתו שיחה בתורה בלמדנות. ותמיד היו נפגשים, היו מדברים בלמדנות. ובחגים, בחול המועד, אחד היה מבקר את השני. אז פעם בא רב דוב ורשה, כך הוא מספר לרב ישראל בר אודסר, פעם באתי לרב סנדר מטרובצה, והכניס אותי בבית, בסלון, מה שנקרא היום. ובינתיים רב סנדר נכנס למטבח להביא לי קיבוט. אז בינתיים הוא אומר, הסתובבתי אל הפנים לארון ספרים, להוציא ספר, מה שבא ליד. ובהשגחה עליונה
היה סיפור המעשיות שהוציא מהארון, פתח את ההקדמה והתחיל ללמוד את ההקדמה והסיפור הראשון. ובינתיים נכנס רב סנדר מטרוביצר מהמטבח עם הקיבוץ, והוא ראה שרב דוב מוורשה לא נמצא כאן בכלל. דהיינו, הוא שקוע בתוך הספר, עמוק עמוק, אז הוא חיכה בסבלנות עד שהוא יתעורר מהספר. הוא גמר את ההקדמה והסיפור הראשון. הוא התעורר מהספר, ודיברו ביחד, אבל לא מרבנו, ככה הוא סיפר, רב דוב ורשה סיפר, אף פעם רב סנדר לא דיבר אותי מרבנו. רק תמיד היינו מדברים בלמדנות. וגם הפעם הזה לא דיברנו כלום, דיברנו כרגיל בלמדנות. הוא גמר את הביקור, הלך הביתה, מספר רב דוב, כמה מרחק היה מהבית שלי, מהבית שלו לבית שלי, איזה 5 דקות. הוא אומר, בדרך הוא הכניס, יש 8 שערים מכתבי ארי, אז שער אחד מהשמונה שערים הוא הכניס בהקדמה ובסיפור הראשון, בהליכה הקצרה הזאת של 5 דקות. אומר, הגעתי הביתה, שלחתי את המשרת שלי, האצלו משרת, שלח אותו לרב סנדר מיטרוביץ, הוא ביקש ילווה לו את הספר סיפור המעשיות. אז הוא ילווה לו, וכך הוא זכה להתקרב לרבינו. הסיפור המעשיות, זה מה שקרב אותו לרבינו. אז הוא סיפר, רב דוב ורשה סיפר לבשרו בר אודסה, שמר, אני כזה גאון בנגלה, שאין תוספות קשה אצלי. תוספות הכי קשה בכל השעף, אני אומר אותו, אשרי יושבי ביתך. אבל אנחנו לא יודעים מה שאומרים. הוא ידע מה שאומר. בקיצר, אין אצלו שום לימוד קשה בנגלה. ובנסתר הוא עוד יותר גאון. הרבה יותר גאון מהנגלה. גם שם אין שום קושי. הוא סיפר לו, אבל כשהוא מגיע לספר הקדוש לקוטי מרן, שם הוא אומר, הוא צריך לקח מטפחת, לקשור היטב היטב את המוח. אנחנו בכלל יודעים מה זה נקרא להשתמש במוח. כי אין בכלל מוח, המוח שרוף אצלנו. אבל הצדיקים הגדולים האלו, הם היו משתמשים עם המוח. מספרים, הפרופסורים גדולים עשו מחקר ואמרו, אם העולם היו, אם אנשים בכדור הארץ היו משתמשים עם המוח רק 5%, אז העולם היה מפותח פי כמה וכמה יותר. המון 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 פעמים יותר היה מפותח העולם. פשוט אנשים לא משתמשים עם המוח. אבל כמו שאמרנו, אין מוח בכלל, המוח שרוף לגמרי. אבל מה? הצדיקים האלו, הגורנים האלו, באמת זכו להשתמש עם המוח. ב-100%. אז הוא אומר, כשמגיע לספר לקוטי מרן, הוא צריך לקשור טוב טוב את המוח, שהמוח לא יתפוצץ מרוב העמקות שבספר. הוא מתחיל ללמוד פשט אחד, ועוד פשט, ועוד פשט, ועוד פשט, 4 פשטים, והפשט החמישי הוא כולל כל 4 פשטים, וצריך להבין, הוא מלמד את זה עם מוח של כל התורה כולה, נגלה ונסתר. הרי רבינו אמר, עם כל תורה ותורה אפשר לעבור על כל התורה כולה. לכל תורה ותורה מונח כל התורה כולה. גם הראשונים והאחרונים. כמובן, האחרונים שבאמת תורת אמת. הכל מונח בכל תורה ותורה ולקוטי מרן. והוא זכה ללמוד עם כזה מוח, שכל התורה כולה היה מונח בראשו. הוא אמר, למד 4 פשטים עם מוח של כל התורה כולה. בפשט החמישית כולל כל 4 פשטים. והוא אומר, הוא כמו שעומד על הקרקע, והתאום פתוח לפניו. אפשר לראות את התאום? אי אפשר לראות. הוא אומר, ככה עמוק על הקוטי מרן, הוא עוד לא רואה כלום. הוא אומר, בכלל עוד לא נגע בכלל בתורה. וזה רבותה, מוח עם כל התורה כולה. ובכל זאת הוא ראה שזה עמוק, עמוק, עמוק. אז אומר רב נתן כאן, שאף על פי שיש בה עמקות גדול ונורא מאוד מאוד, ורזין עילאין וסודי סודות עמוקים ורחבים מני ים, בכל דיבור ודיבור, אבל אף על פי כן,
עיקר כוונתו של רבינו הקדוש, שנשמע ונקבל דבריו הקדושים בפשיטות, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תורתו בפשיטות ובתמימות, כמו למשל התורה הקדושה הזאת שלמדנו, שרבינו אומר, כשיש דינים חס ושלום על ישראל, אז על ידי ריקודים המחת כף נשם תקת הדינים, אומר רבינו, אומר רב נתן, שרבינו התכוון כפשוטו, לרקוד ולהמחות כף, שעל ידי זה ממתיקים את הדינים. הייתה כוונתו כפשוטו שירסקו עצמן לשמוח בימי שמחה, כגון פורים וחנוכה וימים טובים או חתונה וכיוצא בזה. כל מיני שמחה של מצוות שיחזקו עצמן בשמחה גדולה, עד שיזכו להתעורר לריקודין והמחת כף. ואומר רבינו, ועל ידי זה ימתיקו הדינים. כי כל דברי התורה של רבינו הקדוש לא בשמיים הוא. כל דברי תורה זה לא בשמיים. בפרט דברי רבינו זה לא בשמיים הוא. לאמור שאין מי שיכול לזכות לזה, להמתיק הדינים על ידי המחת כף וריקודים, כי אם גדולים בני עלייה. לא. רק כל אחד מישראל, הגדול שבגדולים עד הקטן שבקטנים, יש לו כוח הזה, כשיקיים הדברים כפשוטם באמת ובתמימות, בהתקשרות לצדיק ובאמונה שהצדיק אמר כך ומאמין שזה כך, אז על ידי זה ימתיק את הדינים. וכן בכל הדברים הנאמרים שם בתורה הקדושה, בתורה י' וכל מה שנאמר בכל תורה ותורה, כאילו המדרש הוא העיקר למעשה. כל תורה ותורה, ובשביל זה באמת, ובשביל ברוד עשר, עשה דבר נפלא מאוד, כתבי מורן, שעשה קיצור לקוטם מורן עם התפילות, וזה מה שרבינו רצה תחש. ודאי מי שבעל מוח, יש לו את הזמן ואת הכוח, להעמיק בה בתורה, ודאי, ודאי אשרי ואשרי, מי שזוכר לזה יחל כמו, אבל מי שלא יכול, שלא יגיד שהספר לקוטם מורן זה ספר אטום וסתום, אלא תיקח לקוטי, לקיצור לקוטם מורן, שרבינו מאוד הזהיר את רב נתן לעשות את זה, לקוטי עצות, ושם תראה למעשה, ותאמין, לא צריך להרגיש, לראות, להבין, צריך פשוט. מה שרבינו אומר, כגון, רבינו אומר, על ידי המחת כף וריקודין, ממתיקים את הדין, הם פשוט, תאמין בזה. אתה לא צריך להבין את זה, אתה לא צריך שיעיר לך את זה, להרגיש את זה. כי אתם וישר, רבינו אמר, תעשה את זה. ותאמין, במון השלם מכן שזה כך. רבינו פעם נכנס לביתו, סורקיה, עוד לא זוכר אחד הבנות, שלה כיף שיניים חזקים מאוד. רבינו אמר לה, תקיימי את התורה הזאת, תסגרי את התריסים, שלא יראו אותך בחוץ משום צניעות, ותתחילי לרקוד, ועל ידי הריקודים, תראי, יעבור לך, ימתוקו הדינים, ויעבור לך הכאבים. וכך היה סתיו, עבר לה הכאבים. היה רבי אברום שטרנרץ, זכר צדיק לברכה, אחד מגדולי אנשי שלומנו, שהיה בזמן שהיה טיפוס, זו מחלה שהרבה הרבה הלכו, פרט ילדים, וגם אצלו כבר הלכו כמה ילדים. והנה ערב אחד, כבר עוד ילד אחד אצלו במשפחה, היה גוסס, כבר גסס כבר. ופתאום בשגחה פרטית נכנס רבי ישראל קרדונה, רבו של רבי ישראל ברד עשר, נכנס אליו הביתה. ואז רבי רום שטרנט אומר לרבי ישראל קרדונה, רבי ישראל תראה, עוד ילד כבר גוסס, כבר עומד בין, מפרפר בין החיים למוות. מה עושים? אז לא, מה פרוש מה עושים? הרי רבינו אומר, על ידי המחת וריקודים, המתיקים את הדינים. בוא נרקוד. רקדו שני הצדיקים האלו מהתחלת הערב עד האור הבוקר, רקדו כל הלילה, בבוקר ילד קם בריא. זכר להריך אותי ימים ושנים, בין שהוא הגיע פה לארץ. קיפשו אותו. אין פה סיפורים, אין פה פשטים. פשוט, רבינו אמר, זה ככה. צריך לעשות את זה רק בתמימות ובפשיטות. רואים כאן בימי מרונת, ספר כאן רבי נתן, רואים איזה תמימות, איזה פשיטות היה לרבי נתן. אחד בעניין של ריקודים, של שמחה. ספר כאן רבי נתן, זה היה ביום רביעי שהיה ט"ו בשבט. זה היה בדרך לארץ ישראל. אז הוא מספר כאן שהיה באיזה אכסניה,
שבעל הבית קראו לו רבי יעקב יוסף, ורבי יעקב יוסף, בעל הבית עשה, לכבוד ט"ו בשבט, הוא עשה סעודה, והיו שם, מספר פה מקודם, היו, הגיעו אליו אנשים, שהיה להם דין ודברים, באיזה, כנראה באיזה ביזנס, באיזה מסחר, ובאו לרבי נתן שהוא יעשה פשרה ביניהם. אז הוא מספר שלפני הסעודה נגמר הפשרה, וגם באותה הסעודה מספר רבי נתן, סיפרנו קצת מרבינו ז"ל, ונמשך עד הערב. הסעודה נמשך עד הערב. ואחר כך התפללנו מנחה וערבית, ומספר רבי נתן שהייתי כבר מאוד עייף, כי לא ישנתי בליל ט"ו בשבט, לא ישן מספיק, וגם ביום הוא לא ישן, ביום ט"ו בשבט גם הוא לא ישן. ועל כן הוא מספר פה שהוא הניח את עצמו, קצת הלך לישון, מיד אחרי ערבית, במוצאי ט"ו בשבט. רב נתן מספר כאן שהוא היה מרוצה לא להתעורר בכלל מהשינה, בשביל ארוחת ערב. אבל למעשה, מעת השם, שהוא כן קם קודם ארוחת ערב, אבל רב נתן מספר פה, הוא רצה רק לאכול מעט, מעט דמעט, רק טיפה הוא רצה קצת לאכול. ואחר כך תראו מה הוא כותב כאן. ואחר כך כותב רב נתן, נזכרתי שעבר יום ט"ו בשבט בלי שמחה כראוי. הוא נזכר במוצא ט"ו בשבט, הוא נזכר שהיום עבר בלי שמחה כראוי. אז התחלתי לשמח עצמי. אז התחיל לשיר ולרקוד ולמחרת כף. ומספר רב נתן, והיה שם רבי שי מצ'רקס. יהודי, אחד מאנשי שלומנו, מספר כאן רב נתן, וחטפתי אותו לתוך השמחה. תפסתי אותו בתוך הריקודים, ורקדתי עמו בעל כורחו. הוא לא רצה בכלל לרקוד רבי שי הזה. הרב נתן בכוח הקפיץ אותו. הוא בתחילה לא היה מרוצה כלל. רבי שי בכלל היה מרוצה מזה שאני תופס אותו כך. אבל אני רב נתן הכרחתי אותו הרבה. לא ויתרתי. אני הכרחתי אותו, כנראה הרבה פעמים הוא רצה כבר שרב נתן יעזוב אותו. וביקש מהם, תעזוב, תעזוב. רב נתן לא הסכים. הכריח אותו בכל הכוחות, ולא היה רבי שי יכול לשנות רצוני, שאני אעזוב אותו. לא הסכמתי לעזוב אותו. ועל ידי זה, בסוף, שלא ויתרתי לו, אז בסוף נמשך עליו שמחה אחר כך באמת. בסוף הוא באמת, רבי שי הזה הגיע לשמחה. וכמובן אצלנו מזה, בתורה כ"ג על חלק שני, שמתחילה אומר רבינו, צריכים להכריח עצמו לשמחה. רבינו אומר שמה שאדם צריך להכריח את עצמו בהתחלה לשמחה. אתה רואה, אתה לא שמח? אז תכריח את עצמך. תעשה את עצמך. אחר כך, באה השמחה באמת. כשאדם מכריח את עצמו, אז בסוף מגיעים לשמחה. שיהיה חזק כמו רבי נתן, למשוך אותו. כן. אז באמת, צריך חברים. לבד, באמת קשה. כמו ששמעתי מפיו הקדוש בפירוש, שעל ידי שאדם מכריח את עצמו לשמחה, בסוף מגיעים לשמחה. והוא מספר רבי נתן, תראו איזה תמימות, איזה פשיטות, איך רבי נתן עושה עסק מריקודים ושמחה. ואילו מעט הריקודים והשמחה באותו הלילה, מוצאי ט"ו בשבט, היה יקר בעיניי מאוד, מפז ומפנינים. אתם שומעים לשון של רבי נתן? כזה גאון, כזה צדיק, כזה עובד השם. איך הוא מדבר על ריקודים ושמחה? שהיה יקר בעיניי מאוד, מפז ומפנינים. כי הוא אומר, כי נתייאשתי מלשמח באותו עת. ולא האמנתי שאני אזכה לשמח באותו ערב. הלכתי לישון, הייתי עייף כבר. ובסוף הקדוש ברוך הוא ריחם, וזיכה אותי, כי כבר נרדמתי. והשם היה בעזרי לבוא לשמחה, שהקדוש ברוך הוא העיר אותו, וטעם משהו מארוחת ערב, אחר כך נזכר. זה גם כן היה חסד השם גדול, שהוא נזכר בכלל שהוא היה מספיק שמח כראוי ביום ט"ו בשבט. אז עכשיו הוא השלים את השמחה, וברוך השם, השם היה בעזרו, שברוך השם זכו לכזה שמחה אמיתית, והוא זכה לשמח אחרים גם כן. והשם היה בעזרי לבוא לשמחה אז, שהוא אצלי דבר גדול, שהשמחה אצלי זה דבר גדול, כי כל זמן שאני זוכה להיות בשמחה, אפילו בימות החול, הוא אצלי יקר מאוד, ומצווה גדולה.
כי כל זמן שאני זוכה להיות בשמחה אפילו בימות החול, הוא אצלי יקר מאוד ומצווה גדולה, כמו שרבינו אמר. כי רבינו זכרונו לברכה הזהירני מאוד מאוד להיות אך שמח תמיד, ולהכריח עצמנו בכל הכוחות להיות בשמחה תמיד. והעיקר לשמח את עצמי על ידי מילה דשטות הדייקה, כמובן אצלנו כמה פעמים בשיחות הר"ן סימן חף, וחיים מורן סימן ר' מ' ג' וסימן תוף קוף צד ג'. רבינו מאוד הזהיר להגיע לשמחה, והעיקר על ידי מילה דשטותה. ורב נתן מסביר את זה, את השיחה הזאת, שרבינו אמר, כנראה, רבינו אמר ביידיש, לסעות הפונים, המקן נשמר פיילך זה נורדוך מילה דשטות, נורדוך זכנה רשמר. כנראה שאי אפשר היום להגיע לשמחה רק על ידי מילה דשטותה. רב נתן מסביר את השיחה הזאת בהלכות נפילת אפיים הלכה הדלת. שם רב נתן מדבר על שמחת פורים, אז מדבר על המזמור כתוב לדוד בשנותו את עמו לפני אבימלך. ידוע, חז"ל אומרים שדוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא כמה קושיות, למה הוא ברא כמה דברים. לכאורה זה נראה שזה מיותר, הקורא הכביש, זה הקדוש ברוך אמר, אתה תראה אותי, תצטרך לזה. ששאול המלך חיפש אותו במערות, החיילים שלו, ועברו באמת המקום איפה שהוא היה, איפה שדוד המלך היה, אז שם היה, הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, ומהר שלח הכביש, ועשה מהר, הקורא הכביש. אז הוודים הבינו, פה בוודאי הוא לא נמצא, אם הוא היה פה, אז בוודאי שלא היה פה הקורא הכביש. הקורא הכביש בדרך כלל זה מקום עזוב, ואם הוא עכשיו רק נכנס, אז זה לא היה. זה היה הרי שובר את זה, היה. אז על ידי זה הוא ניצר. הוא גם כן שאל את הקודש ברוך הוא, למה בראת את השיגאון? שמה, מה התועלת, איזה תועלת יש בשיגאון? אז הקודש ברוך אמר לו, אתה תראה, דוד, אתה צריך לזה. ומתי הוא צריך את זה? שהפלישתים תפסו אותו והביא אותו למלך, מלך אחיש. אחיש מלך גת, כן. אז נכנסו לארמון המלך, להודיע למלך שדוד המלך תפסו אותו ונמצא פה בחוץ. ואז דוד המלך, הקדוש ברוך הוא מוחם עליו, הכניס לו דעת לעשות את עצמו כמו משוגע. אז הוא נתן שרוק יזול על הזקן שלו, כמו משוגע, אדם עזוב, משוגע כזה, וכתב על הקיר שם שהוא מלך אחיש, אחיש מלך גת, חייב לו כך וכך כסף. הלך אחיש מלך גת, הלך לחלון לראות, הוא רצה לראות את דוד המלך, לפני שהרגו אותו, אז הוא הסתכל, תסתכל בחוץ, הוא רואה בן אדם שם, אדם נוזל לו רוק על הזקן, הוא כותף כאלה שטויות על הקיר, אז אמר, מה, החסר משוגעים אנוכי? יש להם מספיק משוגעים, אשתו והביתו היו משוגעים. אמר, תשלחו אותו, זה לא דוד המלך, דוד המלך זה חכם גדול, זה פה משוגע אחד. חסר משוגעים אנוכי, תשלחו אותו, תרגשו אותו מפה. אז זה מה שכתוב בפסוק לדוד, בשענותו את העמו לפני אבי מלך והגרשיו ואילך. ואז עברך את השם בכל עת, הוא הודה לקדוש ברוך הזה שהוא ברא את השיגעון, שעל ידי זה הוא ניצל ממוות בטוח. זה אומר שם רב נתן אותו דבר שחליל וחס יהודי נלכד במלך זקן וכסיל ויצא רע, והוא רוצה לצאת משמה. אז רבינו אומר שם ככה, בתור חבדל את חלק א', רבינו אומר שהשמחה היום נמצא אצל הסטרא אחרא. ומילא זה השכינה, עוז וחדווה במקומו, בגלל שהיום השמחה נמצאת שמה, ומילא זה גלות השכינה. אז ומילא זה מצווה מאוד גדולה, לעשות את המצוות בשמחה, שעל ידי זה מעלים את השכינה מן הגלות. אבל איך? אבל הרי השמחה נמצאת אצלהם. איך אתה מוציא מהם שמחה? אז אם אתה בא לשם והפקיד רואה אותך מרחוק, כשאתה בא רציני, כשאתה רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, אז הוא בא ושואל אותך, מה אתה רוצה? למה אתה רוצה שמחה? זאת אומרת, מה זאת אומרת? אני אבד את השם בשמחה? אז אם כן, תלך מפה. אבל אם אתה בא כך עם קפיצות, אתה עושה את עצמך משוגע, אתה עושה כל מיני דשטותה,
אז הפקיד כבר רואה אותך מהחלון. הוא רואה, אז הוא אומר לכל הפקידים, חבר'ה, בא מישהו פעם משלנו בא. זה משלנו בא. אז הוא כבר לא שאל אותך שאלות, הוא כבר מכין לך כמה פקים של שמחה. ואז אתה לוקח את השמחה, ואז הולך הביתה, אתה משתמש את זה בשביל מה אתה צריך, בשביל לבדו את השם בשמחה. אבל אי אפשר היום להגיע לשמחה, אומר רבינו, בגלל. זה מסביר, זה מה שרבינו אתה מסביר. שרבינו אמר, כנראה, שיהיה אפשר לשמוח רק על ידי מדי דשתותה, מסביר רב נתן, זה הנקודה, בגלל יום השמחה אצלהם. כדי לנצל מהם, כמו דוד המלך, מאחיש מלך גת, ככה כל יהודי יכול לנצל מהמלך זקן וכחיל, על ידי מילה דשתותה. ועל ידי מילה דשתותה, זה, על ידי זה, יוכל לשחרר את השמחה מעשית רעך, ולהגיע לשמחה, ואז לעבוד את השם יתברך. כמובן, אני מוסיף, כמובן, דבר שזה מובן מאליו, זה לא פירוש, אתה רואה ציבור שיושבים ולומדים או מתפללים בציבור, אז איך תעשה מילה דשתותה ותפעיל מכולם את הלימוד תורה או את התפילה? איך שיהיה עם טעם ושכל, עם דת, מתי, איך? מבקש מהקדוש ברוך הוא. אבל ודאי, זה עבודה, וצריך לדעת איך להשתמש עם זה, אבל בוודאי ביני לבין עצמי אין שום בעיה. אתה מצא בבית, נמצא באיזה חדר, ואתה רואה שאתה לא שמח. אני לא אומר, אם אתה רואה שאתה שמח, אז אתה לא צריך להשתמש עם זה. אתה לומד, תורת השם, תמיה משבת נפש, תקוד השם ישרים שמחי לב, אז לא חסר לך, אז אל תעשה שטויות סתם. אבל אתה רואה שהעצבות מתגברת עליך, ואתה לא יכול לצאת מזה, אז תעשה מלידי שטותה. אבל זה לא צריך להיות דווקא ברבים, זה אפשר להיות ביני לבין עצמי. בפרט אם יש לך תלית, בבוקר, אתה רואה, אתה מאוד עצוב, קשה לך להתפלל. פשוט תחסה את עצמך עם התלית, ותתחיל לעשות איזה מילי דשתותה. תתחיל לחייך חזק, תתחיל לצחוק חזק. כן, תתחיל לפרוץ ולצחוק, אבל בשקט, וזה פועל. עושים ככה כמה פעמים, ולא בכל, שלא ישמור. אפשר לעשות את זה בשקט גם כן. מקסימום יחשבו בחוץ, אתה בוכה. זה לא נורא, זה בסדר, זה מותר. כן, רבותיי, זה לא צחוק, זה ברצינות, צריך לדעת, זה סכנת נפשות. צריכים לעשות כל דבר שמביא לי שמחה, העיקר לא להיות עצוב. עצבות זה מראה שחורה, זה סתרחה. ושמחה זה דקדוש, זה קדושה. ואתה רוצה לזכות לעבוד את השם יתברך, אתה חייב לעשות, להכריח את עצמך בכל הכוחות להגיע לשמחה. איך הם לא נגלים משם? אה? איך הם לא נגלים משם? יש להם שמחה. בגלל, הם, לשמחה, עליהם נאמר, לשמחה מה זה הוא עושה. הם עושים הוללות. אתה מבין? הם לא מחפשים את השמחה, הם מחפשים את ההוללות, את השטויות. אז גם זה סתרח. אתה מבין? הייתי אצל רבי שרול בר עוד עשר, הרבה פעמים אצלו בבית, כשעוד לפני שהתקרבו כל התלמידים שלו. הוא היה לבד בבית, ועלינו לרחם היה אלמן הרבה שנים, היה גר בגבעת שאול בירושלים, אף אחד לא היה מגיע אליו, אף אחד. ממש לבד, עם איסורי תופת, איסורים נוראים בכל הגוף האלו. הוא היה אז בגיל 70 שהכרתי אותו. זכיתי לבוא אליו כל יום חמישי. שבאתי לרב לויצק בנדר, היה שיעור ביום, בין 2-3, אחר כך, בערב, הייתי הולך אליו. היינו ערים כל הלילה. כל שבוע היה מספר לי את כל הסיפור של ההתקרבות שלו, כאילו אף פעם לא ראה אותי, כאילו אף פעם לא סיפר לי. כל שבוע. ותמיד היה מוסיף סיפורים. באמת, היה משהו נפלא. אבל הוא היה צועק שם מייסורים, מפעם לפעם תפס אותו אלי ייסורי תופת, הוא היה צועק, אוי, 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 צועק קולי קולות, ממש קולי קולות מהיסורים. גמר לצעוק, אחר כך פרץ בכזה צחוק. הוא לא נתן להצערה, לעשית רעך, להפיל אותו לעצבות המערה שחורה, מזה שהוא סובל כאלי ייסורי תופת. כל הגוף היה הרגליים, כמו שהיה יכול להרלך, היה לו רגליים ככה. ייסורי תופת האלה, וגם בבית הנה ייסורי, נראה שהיה לו אפילו אולקוס, היה ייסורים נוראים בכל הגוף. היה שבור ורצוץ, כל הגוף. והיה צעק מייסורים, עד לב השמיים.
ואחר כך פורץ בכזה צחוק, כל הזמן מחייך. כמו אתם רואים התמונה. היה עובד השם גדול מאוד. מספרים עליו שהיה גר במאה שרים. מישהו סיפר שהיה שכן שלו. כל הלילה, קודם כל עד שהוא עשה קידוש, העריך כל כך בקבלת שבת וערבית, העריך שעות, שעות. הוא הגיע הביתה ב-12:01, היה רק עושה קידוש. וכך עד אור היום, עוד אור היום. הוא היה כל הלילה שר זמירות של שבת, כזה שמחה ודבקות בקדוש ברוך הוא. היה עובד לשם גדול מאוד. שמחה, רבותיי, שמחה זה לפחת עכשיו משנכנס אדר, מערבים בשמחה. תביא לי בבקשה, הרמב״ם. זמנים. אז זה מה שאומר כאן, והעיקר לשמח את עצמי על ידי מיליה דשטות הדייקה כמובו אצלנו כמה פעמים. ועל ידי השמחה הזאת, תשמעו טוב מה שרב נתן אומר כאן, ועל ידי השמחה הזאת, על ידי זה זכינו לשמוח אחר כך גם בשבת קודש. כי על ידי זה לימדתי את רבי ישעיהו מצ'רקס, זה שהוא הכריח אותו במוצאי ט"ו בשבט, שהוא הכריח אותו בכל הכוחות, ולא היה מוכן לוותר עליו מלרקוד, אז בסוף רבי ישעיהו כבר למד איך מגיעים לשמחה. הוא ראה במוצאי ט"ו בשבט איך זה עבד העסק. שעל ידי שכרחתי אותו כמה וכמה פעמים, ולא ויתרתי עליו, אז בסוף הוא הגיע לשמחה. אז כבר בשבת קודש הוא כבר בא מעצמו לרקוד איתי, הוא הבין שזה הדרך, ככה מגיעים לשמחה. כי על ידי זה לימדתי את רבי ישעיה להיות בשמחה וריקודים גם בשבת קודש. אומר כאן רבי נתן, שזה רבותיי נוגע לכל יהודי ויהודי, יסוד גדול מה שאומר כאן רבי נתן. ובפרט לעניין הנסיעה לארץ ישראל הייתה שמחה עיקר גדול אצלי. למה? בגלל עבר עליו המון המון תלאות בדרך, המון ניסורים. המון ניסורים האלו. וחליל וחס, אם היה נופל לעצבות עם הרה שחורה, הוא היה נסוג אחור, היה חוזר לחוץ לארץ. לא היה ממשיך בנסיעה. זה לא היה כמו נסיעה היום, אתה עולה על אווירון ותוך כמה שעות אתה נמצא. אתה נוסע כזה מין, כזה אווירון, כזה נוח. כן? היה לפחות איזה חצי שנה לקח לו הנסיעה. איסורים נוראים עבר בדרכים. היה לו מחלת הים, הקאות, איסורים נוראים. והיה לו בזיונות, עבר כמה מקומות, שמקומות שלא הכירו אותו, וכיצה עבר עליו הרבה הרבה איסורים. אז הוא אומר, בפרט לעניין הנסיעה לארץ ישראל הייתה שמחה עיקר גדול אצלי, וכל שמחה ושמחה קטנה וגדולה, מעט או הרבה, שהיו לי בדרך, הכל היו סייעתא דשמיא כדי לזכנו לבוא לשם. ובלא זה, אם לא השמחה, לא היה אפשר לי לבוא לשם. אז כן הדבר אצלנו, כל אחד עובר הרבה, המון המון צלעות בחיים. כל אחד עובר המון ניסורים בחיים. בגוף ונפש ממון, מהמשפחה, מעצמו, מהיצערה. בגוף ונפש ממון, כל אחד יודע כמה עובר עליו. וכל אחד יודע כמה כל היסורים האלו, מה זה גורם, נפילה בדעת, ייאוש. אין כוח להמשיך הלאה, אין כוח לתת צעד קדימה. אבל אם אדם מתגבר בשמחה, כל אחד יודע שיש שמחה, אז אפשר להמשיך, לתת צעדים קדימה. לסבול את כל העול שמונח על כל אחד ואחד, אחריות שמונח על כל אחד ואחד. זה צריך לדעת. וכל שמחה ושמחה קטנה וגדולה, מעט ורב, שהיו לי בדרך, הכל היו סייעתא דשמיא כדי לזכנו לבוא לשם, לארץ ישראל. ובלא זה לא היה אפשר לי לבוא לשם. רואים אנשים מתמוטטים, נפשית. וגם פיזית, הכל מעצבות מרה שחורה, כמו שרבנו מביא בתורה חבדלת, שכל אפילו הרופאים הגדולים אומרים את זה, כך מביא שם רבנו, שכל המחלות זה הכל בגלל קלקול השמחה. ידוע, היה, סיפרו לי שזה היה בעיתון המשפחה, ככה סיפרו לי, שהייתה אישה שהייתה חיה עם איזה גבר, כמובן, שומרי תורה מצוות, אבל מה חמון הצלן הבעל הזה עשה לו את המוות. היה בעל רע מאוד, ולא עלינו ללכת, אם היא קיבלה את המחלה הידועה. בסוף הבעל הזה הלך לעולמו, זה שגרם לה הרבה ייסורים.
התחתנה עם גבר יהודי מאוד שמח, שמאוד חימך אותה, מאוד חיבד אותה, ואז התרפא מהמחלה. כן, ידוע. באמריקה אומרים שיש איזה בית חולים, לקחו חולים מהמחלה הידועה, וכמה, כך וכך חולים, אותו מספר, כך וכך חולים, ניסו לרפות עם כל התרופות למיניהם, ובאותו מספר שחולים, ריפו עם בידורים, עם מילה דשטוטה. שם רוב אחוז הלך לעולמו, לעולמם, ופה רוב רובם התרפו. הכוח של השמחה. זה רפואה בגוף ובנפש. נתן, הוא כותב במכתבים, הוא כותב, באחד המכתבים הוא כותב שהוא היה בבית של רב אפרים, היה לו חבר טוב שהם שניים התקרבו ביחד, רבי נתן ורב נפתלי. כן? שניהם התקרבו לרבינו ביחד, היו חברים טובים. רב נפתלי היה לו בן רבי אפרים, היה גאון עצום. אז רבי נתן פעם היה אצלו בבית יחד עם רב נחמן מטולשין, ורבי אפרים לא היה. טוב, היו שם, ופתאום רבי נתן כותב לו מכתב, אז במכתב הוא כותב לו שרבי נחמן מטולשין פתאום נזכר שאם אתה תדע שהיינו אצלך בבית ולא רקדנו, תקפיד עלינו. אז הוא מהר קם ורקד. כזה תמימות, כזה פשיטות היה. נתן מביא פה בימי מורנת, הוא מביא בדרך לארץ ישראל, באונייה, שם היה גויים שיקורים, ורקדו ושמחו. אז הוא נתן מספר שגם אני הצטרפתי יחד עם הריקודים. רקוד יחד איתם, הוא אומר, הם רקדו בשביל השטויות שלהם, ואני רקדתי בשביל העניינים שלי. עד כדי כך. כן, יש דיבור כסמד רבנו. למה ניקולאי, שבכל מלחמה ומלחמה הוא תמיד כבש. רבנו אמר, בגלל הוא שמח, משמח את החיילים לפני שהם יוצאים לקרב. צריך לדעת שזה, רבנו אמר, מצווה גדולה בשמחה תמיד. זה עיקר, זה יסוד גדול אצל רבנו. זה למעשה, זה כתוב בתורה. תחת אשר, כל התוכחה. כל הדינים, רחמנא ליצלן, בא, תחת אשר לבדו את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב, ברוב כל. כל פנים, זכיתי לראות אנשי שלומנו בדור הקודם, רב לוי יצחק בנדר, רב שמו שפירה. כל אנשי שלומנו, הן הגדולים והן הפשוטים. כולם, שהגיע ריקודים, לא היה זמן של דיבורים אז, עכשיו רוקדים, צריכים להיכנס לריקוד. ורקדו בכל רמה חבריהם, שחל גידיהם. לא רק לצאת ידי חובה. רקדו עם הידיים ומרגליים, כפי שהיו כבר, הם זקנים מאוד, היו חולים, אבל מה, בכל הכוח. אחרי התפילה, כן. אחרי התפילה וחתונה, לא עמדו ודיברו בחתונה. רקדו. אנשי שלמנו תמיד ידעו שיש ריקודים, צריכים לחוס את זה. רב נתן, רב נחמן מטולשינו נתן לו הנהגה שירקוד כל יום. מזה באמת בא המנהג הזה שרוקדים כל יום, אנשי שלומנו. פעם קרה שרב נחמן מטולשין כבר שכב במיטה, הלך כבר לישון, ופתאום הוא נזכר שעדיין לא רקד היום. קם מהמיטה ורקד. רב נתן אמר למישהו, אם אתה תהיה תמיד שמח, לא תראה פני גיהנום בכלל. לא תראה את הגיהנום. לא תראה את הגיהנום. לא מדברים, לא תיכנס שם. לא תראה את הגיהנום. עיקר התשובה, אומר רב נתן. עיקר התשובה, זה עיקר התשובה, זה שמחה. לשמוח, ככה מביא רבנו. אומר כאן הרמב״ם, בלכות, הרמב״ם ידוע מאוד. לפני זה נזכיר גם כן חתם סופר. חתם סופר אומר, הוא אמר את זה בדרשה, בשעשה בר מצווה, נדמה לי לכתב סופר, לבן הבכור שלו.
אז התם סופר אמר כך, שיש הרבה הרבה חלוקי דעות מה המצווה תעשה דורייתא הראשון של הבחור הבר מצווה. איך שני יצא את הכוכבים, אחד אומר קריאת שמע, אחד אומר כיבוד אב ואם, קיצר הרבה הרבה מצוות, כל אחד אומר משהו אחר. אומר החתם סופר, ואני אומר, מצוות עשה דורייתא הראשונה של הבחור בר מצווה, זה השמחה. אומר, איפה זה כתוב בתורה, מצוות עשה דורייתא לשמח? אומר, כתוב, תחת אשר לא עבדת את השם, אלוקיך בשמחה, ובטוב לב אב. הכל שואל החתם סופר, אז למה לא כתוב, היית אך שמח? כמו שכתוב ב- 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 בחג. אגב, ראיתי באמת מאחד הגדולים, לא זוכר מי זה, אחד הגדולי האחרונים, אולי רב שמשון רפואל הירש, נדמה לי בשמו ראיתי את זה. ככה נדמה לי. מה כתוב, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח. לכאורה זה כפל. לא זוכר בדיוק איך הוא אומר. הוא אומר, שמחת בחגיך זה מצוות עשה אחת, והיית אך שמח, זה נאמר כל השנה. כן, כך הוא אומר. קופונים אומר, חתם סופר, אז למה לא כתוב ציווי שתשמח? למה כתוב כזה לשון תחת אשר לא עבדת את השם על הכך? זה אומר, על הרי שמחה, צריך של אדם לא יהיה בלחץ. לחץ בדיוק איפה ששמחה. זאת אומרת, אם התורה יצווה לך בפירוש, תהיה שמח, תיכנס ללחץ. זאת אומרת, התורה תחת אשר לבד את השם לכך. ככה. לא להלחיץ אותך. על כל פנים, החתם סופר היה מגדולי אחרונים. כמו רק כמו גם שרבינו דיברנו על השמחה בשבת, אז רבינו אמר, עכשיו יהיה לך מה להיות עצוב, שאתה לא יכול להיות שמח. כן. רבינו אמר לו, אל תהיה עצוב, למה אתה עצוב? כל פנים, הרמב״ם אומר כאן, זה בדרשות, פרשת ויחי, אבל יש איזה ספר מיוחד של דרשות, אני לא זוכר, אבל חפשים לך בר לב, הראה לי את זה בפנים. שאלו אותו מחר. אומר הרמב״ם, השמחה זה בהלכות לולב, פרק ח', הלכה אחרונה, ט' ו'. השמחה שישמח אדם בעשיית המצווה ובאהבת הקהל, שציווה בהן עבודה גדולה היא, וכל המונע עצמו משמחה זו ראוי להיפרע ממנו, שנאמר תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה וטוב לבב. הרמב"ם אומר, וכל המגיס דעתו וחולה כבוד לעצמו ומתכבד בעיניו במקומות אלו בשעת שעושה מצווה, זוכה את זה ככה ברצינות. למה עושה את זה ברצינות? בשום כבוד עצמו, שזה לא מתאים לאדם רציני כמוהו שיחייך וישמח. זה לא רציני, זה לא כבוד בשבילו. הוא כזה רציני, כזה עצוב, מסכן. זה אומר רמב״ם, זה נקרא, הוא מגיס דעתו וחולה כבוד לעצמו, הוא מתחבד בעיניו במקומות אלו. אומר רמב״ם, האדם הזה הוא חוטא ושוטה. ועל זה הזהיר שלמה המלך ואמר, אל תתהדר לפני מלך. אתה עכשיו עובד את השם יתברך, אל תתהדר לפניו. תחפש את הכבוד שלך. עשה את זה בשמחה. וכל המשפיל עצמו ומקל גופו במקומות אלו, אבל מי שמשפיל את עצמו ומקל גופו במקומות אלו, הוא הגדול, המכובד, העובד מאהבה. זה מובא בגמרא, מי זה היה? מי זוכר? מובא בגמרא לא, שהיה מישהו שנסע לארץ ישראל, אחד התנאים. אז מישהו אמר, בחוץ לארץ, תגיד שמה שבא אדם גדול. כן. מה הגדולה שלו? שהוא שמח כל היום שהוא נהיה תפילין. כן. אז זה מה שהרמב"ם אומר. מי שמשפיל עצמו, מקל גופו במקומות אלו, דהיינו שהוא עושה את המצוות בשמחה, הוא הגדול, המכובד, העובד מאהבה. וכן מביא ראיה מדוד המלך, וכן דוד מלך ישראל.
הלכות לולב, פרק ח', הלכה לדבר, הלכה אחרונה. וכן דוד מלך ישראל אמר, ונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי, שמיכל בת שאול, אשתו, אמרה לדוד, שהוא ככה ביזה את עצמו, ולא התנהג בצניעות לפני בנות ישראל שם, לפני העם ובנות ישראל בפרט, ועוד מה אמרה לו שם, ככה לא התנהג, אה? כן, כמו אחד הרקים. אז אמר לה, אמר לו, אמר דוד המלך, הוא נקל אותי עוד מזאת, אם הייתי זוכר, הייתי עוד יותר קל. הוא נקל אותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיניי. אומר הרמב״ם, בין הגדולה והכבוד האלה לשמוח לפני השם, שנאמר, והמלך דוד מפזז ומקרקר לפני השם. אומר פעם מגיד משנה, אומר, השמחה שישמח אדם בעשיית מצווה, דברי רבינו מבוארים בכמה מקומות בגמרא ובמה מדליקים, ובמה מדליקים אמרו, ושיבחתי אני את השמחה, זו שמחה של מצווה. ועיקר הדבר הוא, אומר מגיד משנה, שאין ראוי לו לאדם לעשות המצוות מצד שאין חובה עליו, והוא מוכרח ואנוס בעשייתם, אלא חייב לעשותם והוא שמח בעשייתם. ויעשה הטוב מצד שהוא טוב, ויבחר באמת מצד שהוא אמת, ויקל בעיניו תרחם, תרחם, ויבין כי לכך נוצר לשמש את קונו. כשהוא עושה מה שנברא בשבילו, ישמח ויגיל, לפי ששמחת שאר דברים תלויים בדברים בתהילים שאינם קיימים. אבל השמחה בעשיית המצוות ובלמידת התורה והחוכמה היא השמחה האמיתית, וזהו ששלמה בדרכי מוסרו שיבח שמחת החוכמה ואמר, בני אם חכם לבך ישמח ליבי גם אני. על כל פנים, רואים מכאן גודל מעלת השמחה, אחר פעם של דברים פה, שיש דינים על עם ישראל, והנה ממשמש ימי הפורים, אז עם ישראל יחקדו, וימחה הוקף, על ידי זה המציקו את הדינים. אז אומר, הרבינו אמר, כך אמרתי פעמיים, כך אמרתי, הכל עורר את ליבנו, שהוא התכוון בתמימות ובפשיטות, בלי שום חוכמה. לא לחשוב כאילו התורה זה בשמיים, רק אנשים בני עלייה, גדולים בני עלייה, הם יכולים להמתיק את הדינים על ידי ריקודים במחאת כף. אלא כל יהודי, הגדול שבגדולים עד הקטן שבקטנים, התקשרות לצדיק, באמונה בצדיק, אז אפשר להמתיק את הדין. הייתי בנתניה, כן. היה פקק תנועה במשך שעתיים כמעט. כיוון שהקריאו, היה איזה התראה על פיגוע. פשוט אנשים נצאו מהמכוניות, לא יודע מה לעשות, ואני שכחתי מהליקוד. אבל דווקא נזכרתי, יצאתי החוצה, הרמתי ידיים למעלה, והסתובבתי ואני רוקד, וכולם מסתכלים עליי כמו איזה משוגע. ורקדתי, ודקה אחרי זה, נפתח הפקק, נכנסתי. נכנסו כולם למכונית, אבל יצא לי מזה שיר. אז השיר שיצא לי, ריבונו של עולם, תראה לכולם שאתה שולט בעולם. ככה יצא לי, שרקדתי והסתובבתי. והסתכלו עלי ככה, היה מישהו שעבר לידי ורצה להסתרף, הוא אומר לי, אבל אני מתבייש, הוא המשיך ללך. אבל הריקוד הזה פתח את הכל. ילד וייס. בפשוטה. אני זוכר כל הנסיעות שנסענו לאומן, בזמנים ההם, שנסעו בלי דרכונים מזויפים ובלי ויזות, ותפסו בגבול ברוסיה, תפסו אותם. אז אלה שהיו בחוץ, הכניס אותם לחקירות. אז אנחנו ישר בחוץ ורקדנו, ובור השם. הוציאו את האנשים האלו ונתנו להם לכנס, והגענו לאומה. זה אבון פלילי שם ברוסיה, זה יכול להיות מעשה עולם. ולא רק שעוד שחררו אותם ועוד נתנו להם לכנס. ושים אינך היטב היטב, כותב כאן רב נתן בשיחות הר"ן קל"ד, ושים אינך היטב היטב ותסתכל יפה בכל תורה ותורה, ותשים לבך להבין בכל מקום העובדות והעיצות והמוסר וההתעוררות היוצאים משם על פי פשוטם של דברים. אומר רב נתן, כן, בכל תורה ותורה צריכים לשים לב להבין בכל מקום העובדות והעיצות והמוסר וההתעוררות היוצאים משם על פי פשוטם של דברים. זה העיקר, בשביל זה
בקיצור לקוטי מרנים, לקוטי תפילות, שם האדם יכול לראות תכלס, מה רבנו רוצה לתכלס. העיצות הפשוטות, למעשה. הוא תבקש מהשם יתברך שהאיר עיניך לזכות לזה, להבין הדברים היטב למעשה, כי כל דבריו, זכרונו לברכה, כולם נצרכים ומוכרחים לעובדות ועיצות טובות לעובדו יתברך. ואפילו בקצת מקומות אשר לקום ריאטה, בשקפה הראשונה אין מבינים היטב איך נוגע העניין הזה לעובדה לפי מדרגתו, כמו בתורה ה' שרבין אומר שמה שצריך לדעת אם זה לפני גזר דין, אם זה אחרי גזר דין. אז באו רבינו הרי הזהיר מאוד לעשות מהתורות תפילות. אז שאלו אנשי שלמנו, שאלו את רבינו, מה זה נוגע לנו? הרי זה לכאורה לדעת קודם גזר דין, אז צריך להתפלל. צריך לדעת איך להתפלל. אז אם זה לפני גזר דין, צריך ככה להתפלל. אם זה אחרי גזר דין, צריך כבר להלביש את התורה בתפילה, את התפילה בתורה. נו, אז מה זה נוגע לנו? לכאורה, זה נוגע לצדיקים הגדולים, מה זה נוגע לנו? זה איך אפשר פה לעשות תפילה, וכי זה הבעיה שלנו. אמר רבינו שהאוזניים שלכם ישמעו מה שהפה שלכם אומר. הרי רבינו מביא מסנהדרין דף ל"ז, ככה רבינו מתחיל את התורה ה', כי צריך כל אדם, זה חז"ל אומרים, כי צריך כל אדם לומר, כל העולם לא נברא אלי בשבילי. כל אדם, רבינו, חז"ל אומרים, כל בן אדם צריך לומר שכל העולם לא נברא אלי בשבילי. נו, אז אם העולם נברא בשבילי, יש לך אוטו. אז אתה לא דואג שהאוטו יהיה בסדר? אחרי תמותה ללכה. יש לך בית. אתה דואג שהבית יהיה בסדר. אם נשבר משהו אתה קורא לבעל מלאכה, או אם אתה עצמך מתקן. אתה לא מזניח דברים ששייכים לך. ופה חז"ל אומרים לנו שכל אדם, כל אדם צריך לומר, בשבילי נברא העולם. אם כן אתה אחראי על העולם. אז מה, מה אתה אומר שלא נגיע לך? אתה כן צריך לדעת, אם לפני גזר דין, אחר גזר דין, אלא מה, אתה עדיין רחוק מאוד? אז אומר רבינו, תתפלל על זה. תספר לקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים, מה שחז"ל אומרים זה אמת ויציב, אף אחד לא יכול להתחמק מזה. מה שחז"ל אומרים זה ככה, זה מציאות. חז"ל אומרים, מטילים מאחריות על כל יהודי ויהודי. אתה חי על העולם, בשבילך נברא העולם. חז"ל אומרים, שאדם צריך תמיד לראות את העולם חצי חייב, חצי זכאי. תדע לך, עכשיו אתה עושה מצווה, אתה מכריח את עצמך ואת כל העולם כולו לכף זכות. חלילה וחס ההפך, אתה מכריח את עצמך ואת כל העולם כולו לכף חובה. מה, אני אחראי, אני כזה עבריין, אני כזה רחוק, מגושם, מה? אז רבינו מגלה לנו תמימות ופשיטות, תעשה מזה תפילה. תתפלל לקדוש ברוך הוא, תגיד בעולם, תראה כמה אני רחוק. צד אחד מוטל עליי. אחיות העולם, ובצד שני תראה כמה אני רחוק. אז תרחם עליי, תוציא אותי מהבוט שלי, תקרב אותי אליך, שבאמת אני אהיה ראוי להיות אחראי. ומכאן רואים רבותיי את התמימות ופשיטות. כמה צריך להיות תמים, כל דבר. פעם הייתי בברית מילה, למד עליי, עמד על ידי, זקן. אמרתי לו שכתוב בתיקון הזוהר, שכל מי שאומר, את הפסוק, אשרי תבחר ותקרב, ישכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך, קדוש יחלך, כל מי שאומר את זה בברית מילה, זוכה לעשר היכלות. כך אומר הזוהר הקדוש. ואומר הזוהר, ומי שלא אומר את זה, מפחיד את העשר היכלות. יש בפסוק הזה עשר מילים, כנגד עשר היכלות. אז מי שאומר את זה, זה מובא בסידורים של האשכנזים, בסדר של הברית מילה. ומה הפסוק הזה? זה פסוק בתהילים. אז הזקן הזה אמר לי, מה אתה מדבר? זה לא בשבילנו, זה בשביל אנשים בעלי מקובלים, שיודעים לכוון שמות, ייחודים. טוב, לא עניתי לו. הבנתי, זה... אי אפשר לדבר עם אחד, אני צעיר ממנו הרבה. אבל מה? אבל מה האמת? כי פשוט הרי זה הקדוש אומר, מי שאומר זוכה, מי שלא אומר הוא מפסיד, אז מה אתה אומר פשטים? הכל כפשוטו, מה אתה צריך... דברים פשוטים מאוד. אתה יודעת, כל תורה ותורה של רבינו, כל שיחה ושיחה, רק מה, צריכים לצאת מהעניין הזה, זה דבר חשוב מאוד לכל אחד לדעת את זה. כל מה שמרחיק אותנו הרבה מאוד מהשם יתברך, כל הנפילות בדעת, שאדם נופל בדעתו, בפרט הצעירי הצון, הצעירים,
כל העניין שאנחנו לא מרגישים, לא מבינים, לא מרגישים, לא רואים. אבל באמת בדור הקודם רואים, עוד נשאר כמה קצת שיריים, עוד נשאר מהדור הקודם, רואים איך הם לא, הם עושים הכל באמונה, לא עושים בגלל שמבינים, שרואים, שמרגישים. לא צריך לראות, בא שבת, כל אחד מבין, מי ששומר תורה מצוות, לא משנה אם אני מרגיש את השבת, לא מרגיש את השבת. עכשיו שבת, אני אשמור שבת, לא זה משנה. בבוקר, ברוך השם, מניחים תפילין, אתה מרגיש, אתה רואה, אתה מבין משהו. לא כתוב בתורה, עושים את זה. אבל מה, צריך לעשות את זה בשמחה. לעשות את זה באמונה ובשמחה, שברוך השם, אני זוכר. אני זוכר לאור התפילין, הנה, אני מניח. אני זוכר, ברוך השם שבת. צריך לעשות את זה באמונה ובתמימות, ולדעת, ולהבין ש... כמו שאומרים, בעלינו לשבח, שלא עשנו כגוי הרצות ולא שם חתר חלקנו, לא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. שברוך השם, אתה תומך גורלי, שברוך השם, קדוש ברוך הוא שם אותנו בחלק ה... ששמת חלקים מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקים מיושבי קרנות. שברוך השם, אנחנו שומרי תורה מצוות. לא צריך להבין, צריך הכל תמימות ופשיטות. כי כל דבריו, זכרונו לברכה, עם כלליות גדול, וכל תורה ותורה כלול מכל התורה כולה, ומכל בני אדם שבעולם, בכל דרגה ודרגה. מן תכלית קצה העליון, או תכלית קצה התחתון. היינו שעם כל תורה ותורה ושיחה שלו, של רבינו, יכול לעבוד את השם יתברך הגדול במעלה, בתכלית המעלה, ואפילו, וכן אפילו הקטן והפחות, בתכלית יותה התחתונה, יכול גם כן לשוב לשם יתברך ולמצוא עצות לנפשו על ידי אותה התורה בעצמה, כי הן כלליות נפלא ונחמות. תחילת על ידי כל תורה ותורה, על ידי כל שיחה ושיחה של רבינו, אפשר כל יהודי באשר הוא שם ממש לזכות להיות יהודי כשר בתכלית הקשרות. צדיק, צדיק גמור. רק מה? תקיים את זה בפשיטות. רבינו אומר, להשיח את ליבנו לפני הקדוש ברוך הוא, רבינו אומר, אפילו אין לך דיבור, תעמוד לפני הקדוש ברוך הוא. בסדר, לא מבקשים מה שאתה לא יכול, אבל קצת אתה יכול, תאמין שעל ידי זה תזכה. רבינו אומר בליקוט מרן, חלק שני, תורה י' חלק שני, רבינו אומר, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, ואינם מתקרבים אליו יתברך, אומר רבינו, הוא רק מחמד שאין להם ישוב הדת, ואינם מיישבין עצמם. אומר רבינו, בעיקר להשתדל ליישב עצמו היטב, מה התכלית מכל התאוות ומכל ענייני העולם הזה. הן תאוות הנכנסות לגוף, הן תאוות שחוץ לגוף. כגון כבוד, אומר רבינו, ואז בוודאי ישוב אל השם. תמימות ופשיטות. כל יום שאדם יתיישב בדעתו, ושמה הגעת לעולם הזה, מה התכלית שלי? יעשה את זה כמה דקות כל יום בהתקשרות לצדיק, הוא יזכה, בסוף הוא יזכה, ואז בוודאי ישוב אל השם. זה יכול לערוך לך הרבה שנים, אבל מה זה משנה לך? אתה תעשה את זה, אתה תזכה, אתה תזכה בסוף. וכל מי שעושה את זה, כל יום יש לי הרהורי תשובה. כל יום שאדם עושה קצת חשבון הנפש, בשביל מה הגעת לעולם הזה, מה התכלית שלי? זה התכלית. לאכול עוד חתיכת סטייק, עוד קצת שיט, עוד קצת ופלים, זה התכלית. עוד קצת כסף ועוד קצת כבוד, ואוטו יפה ובית יפה, זה התכלית, בשביל זה הגעתי. כזה חליפה, או כזה עניבה, או אני יודע מה, או כזה תספורת. זה התכלית, בשביל זה הגעתי. אדם יחשוב, כל יום יתיישב בדעתו, אומר רבינו מבטיח, בסוף תזכה, זה יחזיר אותך בתשובה. וכל יום שאתה רק חושב על זה, אז אתה כבר עושה תשובה, כבר יש לך הרהור תשובה. ובדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אז בסוף באמת תזכה לחזור בתשובה. אי, זה לא נראה לך, זה לא צריך לראות לך. רבינו אומר, ככה זה יהיה בסוף. רק לסיום, אני אספר סיפור על באמת, על תמימות ופשיטות, כמה גודל כוח מעלת התמימות ופשיטות. שמעתי מרב לויצחק בנדר עליו השלום, שהוא שמע את הסיפור הזה מאחד המגידים מירושלים, שהמגיד הזה שמע את זה מהכתב סופר. זה סיפור, הוא מספר לכם סיפור לפני 60 שנה, והמגיד הזה היה זקן מאוד כבר. שקיר עוד עוד הכתב סופר, הוא שמע ממנו את הסיפור. שבזמן החתם סופר בפרשבורג,
שם הממשלה עשו גזרה, שיגרשו את כל היהודים ביום פלוני, או בשעה פלוני. וגם כן עשו גזרה כפולה, שלא, אם יוודע הדבר ליהודים, לא ייתנו ליהודים לכנס למלך, לבקש חנינה. בסוף זה נודע ליהודים, על ידי אחד השרים שישב במטבחון הזה, זה התגלה, הוא גילה את זה ליהודים, לראש הקהילה. טוב, פעלו אצל המלך בסוף, שכן יכניס אותם, לבקש חנינה, אבל לומר שהוא נותן להם לכנס רק כמה דקות, שהוא קם מהשינה בצהריים, והוא יושב קצת ואוכל שתה כוס קפה עם קצת עוגה, אז הכמה דקות ספורות אלו, הוא נותן ליהודים לכנס, אם הם יצליחו לשכנע אותו, מה טוב, אם לא, אז הגזרה נשארת בהם, קיים. טוב, ראש הקהילה חשבו וחשבו מי יקחו להיות ראש המדברים, שיוכל בתוך כמה דקות לדבר דברי חן, שזה ישפיע על ליבו של המלך, שהמלך שנצליח לבטל את הגזרה. אז אמרו, בוודאי חתם סופר. מי יכול להיות יותר מזה? מי יותר פיקח וחכם וצדיק? באו לחתם סופר, סיפרו לו על הגזרה והכל, ורוצים שיהיה ראש המדברים, שיבוא, שהוא יעמוד בראש המשלחת. אז חתם סופר אמר להם, לא אני. אתם תלכו לבית הכנסת, תראו אחרי ערבית, מי שיוצא אחרון, אותו תיקחו להיות ראש המדברים. טוב. בסוף זה יצא, מי יצא אחרון? בן אדם מאוד מאוד תמים, קורא לו, נגיד, לא יודע את השם שלו, אבל נגיד, משה עם השולחן ערוך. מה היה הסיפור הזה עם משה עם השולחן ערוך? פעם היו מדפיסים דלת חלקי שולחן ערוך בספר אחד, בלי פירושים. רק המחבר והרמה. אולי גם בהרעתק, זה אני לא יודע. וזה היה בחלק אחד. כל הדלת חלקי שולחן ערוך, יש את זה להחיג את זה גם כן היום. הוא תמיד הלך מהשולחן ערוך, וכל דבר שהיה צריך לעשות, אם מותר או אסור, פתח שולחן ערוך, הסתכל, מותר או מותר, אסור או אסור. לא חיפש היתרים ופלפולים. אז קראו לו את השם שלו עם השולחן ערוך. תכף קראו לו. נו, הם ראו את זה, מוישה עם השולחן ערוך. אמר, מה אפשר לעשות איתו? יש שם איזו שאלה, תפתח שולחן ערוך. פה מדברים פיקוח נפש שדוחה כל התורה כולה. הוא ידיד תמים, הוא לא יודע חוכמות, הוא לא יודע לעשות פלפולים, למדנות, להסתובב עם האצבע. אז מה יהיה פה? הלכו לחתם סוף, אמרו לו, מי יצא? בטח זה טעות. החתם סוף אמר להם, לא, עליו התכוונתי באמת. אבל איך, מה יתכן? איך זה? הוא עוד יהיה ראש המדברים? הוא יקבע מה צריך לעשות, מה לא לעשות? איך יתכן כזה דבר? החתם סוף אמר להם, תשמעו לי, אני אמרתי, זהו. הוא יהיה ראש המדברים. תקחו אותו והוא יהיה ראש המדברים. טוב, הרבי אומר, אין מה לעשות. נכנעו, קיבלו, הלכו. הגיעו שם למלך, הכניסו את היהודים, את המשלחת, הכניסו אותו לסלון. והמלך כאן, נכנס לסלון, ואמר שיכבדו את כולם בכוס קפה עם חלף. טוב, הביאו המלצרים, הביאו כוס קפה לכולם עם חלף. הראש המדברים, רב מוישה, אומר לכל המשלחת, אף אחד שלא ישתה מהקפה, אני צריך להסתכל בשולחן ערוך. מה הדינו של חלב עקום? פתח שולחן ערוך, חלב עקום, אסור, לא לשתות. אף אחד שלא ישתה. המלך שואל, מה קורה? למה אתם לא שתים? אז הראש המדברים אומר, אצלנו בתורה כתוב, חלב עקום אסור. מה? מה? אני חשבתי רק היין שלנו אסור. רק הבשר, גם החלב, מה יש בחלב? חלב, בדרך כלל כולם לוקחים מכפרה, אף אחד לא לוקח ממשהו אחר. כרגיל. חוץ אם קורה איזה משהו, אבל ככה רגיל, לוקחים מהפרה. מה, מה, מה? גם אתם שותים, מה זה? מה נפקא מינה? מילא יין, נו, מבינים, נמשכים, אפשר להגיע לעבירות חמורות, אבל חלב, מה חלב? מה יש בחלב? כי עצו פה התפוצץ לגמרי המלך. אמר, ואתם עוד באים לבקש ממני חנינה? הוא רק לקח את הכוס קפה שלו, לשתות, וזהו זה, נגמר, זהו זה. עכשיו הוא יוצא כל הכעס על היהודים, וזהו זה. ודאי לגרש אותה. שתה לגם מהקפה, גמר לשתות, איך שהוא גמר לשתות, פתאום הוא לא הרגיש טוב, התעלף. המלך התעלף,
מהר הגיעו הצוות הרופאים, טיפלו בו, בינתיים בירו במטבח, עשו חקירות, הקימו ועדת חקירה, בקרה עם הקפה, מה לא בסדר כאן. בקיצור נודע שהפרה לא הרגישה היום טוב ולא נתן חלב. ואז נעלקו משהו מאיזה חיה או בעימת מהגמל או מסוס, סוסה, אני יודע. קיצור לקחו משהו תמה. המלך שמע על זה, התפעל, מתורת השם, מתורת משה. כמה התורה היא עמוקה וכמה התורה היא שומרת על היהודי שלא יתאמת את עצמו חלילה. הוא מאוד התפעל מתורת השם, מתורת משה, הוא ביטל את הגזרה. טוב, רב מוישה הלך הביתה, והם הראש הקהילה הגיעו לחתם סופר וסיפרו לו את כל הסיפור הזה. אבל אמרו לו, עכשיו אם אתה היית, היה הרבה יותר, מי יודע איזה נס היה, היה משהו אחר, היה הרבה יותר טוב. אז החתם סופר אמר להם, לא, אתם טועים. בזכות התמימות שלו, אומר בשמיים מאוד מאוד מכבדים את התמימות, מאוד מאוד מייקרים את התמימות. בשמיים מאוד חשוב הדרך התמימות. אומר, בזכות התמימות שלו ניצלנו. אומר, אם אני הייתי הולך, הייתי כבר מוצא היתר לשתות את החלב. הוא בתור רב גדול. פה מדובר בכוח נפש. הוא כבר היה מוצא היתר. ככה אומר חתם סופר. אבל בזכות התמימות שלו, בשמיים מאוד מאוד חשוב התמימות, בזכות התמימות שלו, בזכות זה ניצלנו. זה אני עניין רבותיי. היום בדור הזה זה היום דור של חוכמולוגיה. הכל צריכים להבין ולהבין ומה שלא מבינים. השם מרחם. אז כאילו זה, לא רוצה להגיד, אתמול נסעתי עם נהג מונית. השם מרחם, מה שקרה עכשיו עם זה שנפלו שהתפוצץ החללית. הוא סיפר לי, השם מרחם, אסור בכלל לדבר. אני עושה תשובה בכלל מה שהקשבתי לו, והתלקחתי איתו. התחיל לשאול אותי כל מיני שאלות, איך זה קרה, הרי הוא ניח תפילין, קידש את השם, אז איך זה קרה, איפה היה? חמונה לצלן. זה הכל, וזה משפיע היום עלינו, זה משפיע הרבה. צריך לדעת, צריך מאוד להתרחק, ולצרינו היום בספרים של ימינו, אומר ספרים של כל מיני ספרי מוסר של ימינו, של מחברים של ימינו, ואפילו, גם הובא אפילו מחברים של הדורות הקודמים, שולחים בדרך החקירה, צריך מאוד מאוד להיזהר מכל זה. רבינו אבל הוא הזהיר מאוד רק ללמוד רש"י. הפירוש על התנ"ך, ללמוד רק רש"י. כל היתר הולכים עם חוכמות. הולכים עם חקירות, דרך כלל חקירות. יש הרבה הרבה ספרים שגם הגאון מווילנה ועוד צדיקים גדולים שאמרו לא ללמוד. כזה צריך לדעת, קיבלנו תורה כתיבה לנו משה, מורשה, קהילת יעקב. קיבלנו ירושה, מתנה, מאבותינו, עניין של אמונה, בתמימות ובפשיטות, קיבלנו את התורה, הכל פשטות. ואיך הבן אומר שם בתורה? כי חוכמות אין צריכים כלל. פשוט תמימות ופשיטות. לא צריך להבין, לא צריך לראות, להרגיש. מה שכתוב ככה זה, בתמימות ופשיטות. אם אדם זוכה, הוא מקיים. הוא לא מתחיל להתפרסף וצריך להבין. אז כזה ממש עולמך תראה בחייך. יש לו שמחת חיים אמיתית. כשאדם הולך בתמימות ופשיטות, האדם מתחיל לחקור ולהבין ומה ומו. השם מרחם. וגם הדבר הזה נכנס כבר לברסלב גם כן בשנים האחרונות. צריך להתרחק מכל מיני חוכמות וכל מיני חקירות. ראיתי אנשי שלומן איך למדו ליקוטי מרן. כזה תמימות, כזה פשיטות, לא הבינו הרבה. לא הבין הרבה, אני מדבר אפילו על האנשים החשובים. אבל באמת, מי יכול להבין לקוטי מרן? מי שיכול? כזה רב דוב ורשה, שלמד לקוטי מרן עם כל התורה כולה, וגם הוא לא הבין כלום. מי שיכול להבין פה משהו? לא אומר, ודאי, יש מקרא. אבל לא עם חוכמות. הכל תמימות ופשיטות. הכל לדעת, תכלס, שורה תחתונה, זה קיצור לקוטי מרן, זה לקוטי עצות, עם לקוטי תפילות, זה תכלס, זה למה יש. אז בואו יעזור לנו, אה? הרב הכיר אותו, זה היה מה שהיה אומר שנואל. כן, זה דייב. מספרים עליו, הוא היה חסיד של מוסה דיגורה. כן. היה לו איזה פצע גדול ברגל או משהו. כן. הוא בא לרבי, הרבי אמר לו, תמרח משחה. הוא בא הביתה, אנחנו יודעים איפה היה חי. הוא לא מצא משחה,
הרב אמר משחה, הרבי אמר משחה, וכאן משחת נעליים לפעמים. כזו ציטוט היה לו, לצדיק הזה. הוא היה משחת נעליים. משחה זה אותיות שמחה. כן. משחה זה אותיות שמחה. קדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה בתמימות ובפשיטות לעשות עכשיו, רבותיי, יש גזירות נוראות על עם ישראל, מבפנים, מבחוץ. צריך לדעת בתמימות ובפשיטות. בשבילי נברא עולם, כל אחד יכול להמתיק דינים על ידי המחת כף וריקודים כפשוטו, בלי חוכמות, כפשוטו. קדוש ברוך הוא יעזור, שככה בעזרת השם כל תורה ותורה בתמימות ובפשיטות, ועל ידי זה בוודאי, נזכה בעזרת השם וכל הישועות. ברוך אדינוי, לא ילום אמן ואמן. רבי חנן מנקה שאומר, רצת הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תיקח אחר ומתרומית, שנאמר אדינוי חווית, תמנציד וכו יגדיל, צוער וידיר. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים, מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.